ועל האוזניים. ועל הראש. מה את הייתה? היום הגיע אלינו אבא של נועה. ואבא של נועה את המגילה. המגילה היא ארוכה. הוא לא יקרא לנו את כל המגילה. הוא יקרא לנו חלק מהמגילה. אתם צריכים להיות מרוצים. מה אם כותבים את המגילה? וסתם מילה אלף, נכון. וכאן במגילה הזו היא כתובה כמו ספר עם הרבה דפים? לא, אלא ארוכה. ארוכה, נכון. זה בעצם כמו איזה דף אחד ארוך ארוך. אבל כשאנחנו קוראים את המגילה, לפני שמתחילים לקרוא אותה, אם תסתכלו סוף טוב בבית הכנסת, אנחנו מקפלים אותה כאילו יש לה דפים, כאילו זה ספר או איגרת שיש הרבה דפים. אנחנו מגלגלים אותה בצורה, למה זה מלוכלך מאחורה? זאת שאלה מצוינת. מישהו יודע מה זה קלף? מה זה הקלף שרפתם לי? אני מכירה. קלף זה סתם מייר כזה שאתם קונים בחנות? שהוא נקי ויפה? קירה? לא בדיוק. קלף זה משהו שעשוי מאור. ולכן יש בצד השני כל מיני דברים כאלה שקרים לך. אבל ככה בעצם זה מגיע המגילה, הקלף של המגילה. ו... אתם כבר מכירים את הסיפור, נכון? כן. אתם כבר מחכים כולכם לעשות, נכון, הרבה רעש באמן. הסיפור של המגילה הוא סיפור עצוב או שמח? שמח. עצוב ושמח, יפה מאוד. מה, יש קטעים עצובים במגילה? כן. קרא אותם עם מנגינה שהיא יותר שמחה. ויהיו פסוקים שנקרא אותם במגילה רגילה, לא שמחה במיוחד ולא עצובה במיוחד. אז אנחנו נעשה קטע קצר עם כל אחד מהמנגינות. משהו שהוא יהיה עצוב, שזה קשור למשל בזה שהמן רצה להרוג את כל היהודים, וגם משהו שמח שכמובן קשור בזה שבסוף של דבר הוא לא הצליח. עכשיו, שאלה אחרונה לפני שנתחיל. נכון מאוד. ו... אתם יודעים איפה מתרחש הסיפור של המגילה? מה, זה קרה פה בנגב? לא. לא, איפה זה היה? זה שושן הבירה ולהיות שם? לא. לא? נכון. אז אחרי שנבוכת נצר מלך בבל החליב הרס לנו את בית המקדש, אז הם הגיעו לפרס.